Deutéronome, chapitre 6, Shema Israël, la profession de foi en l'unicité de Dieu. Shema Israël, Adonai, Eloheinu, Adonai Echad. Ve'ahavta et Adonai Elohecha bechol levavcha uvchol נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך ודרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לתותפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך